שיתוף של תמונות או מידע הוא תופעה של השנים האחרונות, אבל חיידקים יודעים לעשות זאת עוד משחר ההיסטוריה. הם עושים את זה בעזרת מערכת הנקראת קשירות, המאפשרת להם לקלוט DNA חיצוני. קשירות מושפעת על ידי גורמים חיצוניים. קחו למשל את החיידק Bacillus subtilis, חיידק הניסויים במעבדות. כשהוא חש שיש לו יותר מדי שכנים, הוא מייצר אנטיביוטיקה כדי להרוג אותם, לוקח להם את המטען הגנטי ומחבר אותו אליו. איך הוא עושה את זה? זה בדיוק מנגנון הקשירות. המחקר שלנו התמקד בחלבון COM-K, שנמצא בתוך תא החיידק. COM-K מתחבר ל-DNA בארבע נקודות שונות. בכך הוא משנה את המבנה שלו, מוציא לדרך את מנגנון הקשירות. במהלך המחקר צילמנו את החלבון וה-DNA במיקרוסקופ אלקטרונים, 1.5 מיליון תמונות. מהתמונות האלה הצלחנו לבנות מודל תלת מימדי. התמונות, יחד עם המודל, הצביעו על כך שקשירה אחת של החלבון מעלה את הסיכויים של קשירה שנייה, שלישית ורביעית. אלו ארבע הקשירות הנדרשות לפיתוח קשירות. כבר היום קשירות משמשת לייצור תרופות ותכנות חיידקים לשירות האדם, כמו בייצור אינסולין. ממצאי מחקר זה יכולים לאפשר שכלול של תהליכים אלה ופיתוח תרופות מתקדמות יותר שנשענות על מנגנונים טבעיים.